פשניסטות, אני עושה לכם היום סרטון קצת שונה מסרטון היופי הרגלים. היום אני הולכת לדבר איתכם על מין סוג של אוף טופיק. אני הולכת לדבר איתכם על פיברומיאליה. היום, 12 למאי, זה יום המודעות הבינלאומי לפיברומיאליה ותשישות כרונית. פיברומיאליה, או באנגלית פיברומיאלג'ה, היא בעברית גם נקראת דאבת השרירים, כפי שאתם יכולות לראות פה. אל תגישו רע אם אתם לא יכולות לבטא את המילה. מה לעשות? רובנו לא יכולנו להגיד אותה גם כשחלינו בזה. אני לא יכולתי להגיד אותה שנים, למרות שהייתה לי חברה שהיה לה וזה. אני זוכרת בפירוש שאני מסתובבת אחרי ועושה לה פיברו מה? פיברואלגיה? פיברומולגיה? מה זה? אז אל תרגישו רע. מי שכבר הבינה ועוקבת אחריי בערוץ השני, כבר הבינה שאני אישית סובלת מן המחלה הזאת, או תסמונת ליתר דיוק. ההבדל בין תסמונת לבין מחלה הוא שבתסמונת מאבחנים אותה לפי התסמינים שממנה סובלים. אז מה התסמינים של פיברומיאלגיה כוללים בין השאר? טוב, בראש ובראשונה אנחנו יכולים לדבר על כאב כרוני. בעצם מדובר בכאב מופשט בכל הגוף שיכול להתרכז במפרקים. כאב שיכול להתרכז במפרקים. כמו המרפקים, כמו הברכיים, כמו הקרסול, כמו חיבורים שונים בעורף. וזה יכול גם להתבטא בשרירים בכאבים שונים. דאבת השרירים אחרי הכל. בנוסף לזה, לא ידוע מה גורם לכאבים האלה. זאת אומרת שהמחלה נראית מבחינת התסמינים של הכאב כמו מחלות פרקים אחרות, אבל אין לזה שום ממצאים לכאורה ביולוגיים. אז האבחון נעשה לרוב המקרים על דרך השלילה. קודם כל שוללים דברים אחרים, עושים בדיקות רלוונטיות אחרות, ואז מגיעים למחלה. אז מה הרעיון ביום המודעות? הרעיון הוא לעורר את המודעות לגבי קיומה של המחלה ומה שהיא גורמת. הרבה ממסדים לא מכירים במחלה הזאת. הרבה אנשים לא מכירים את עצם קיומה. הרבה אנשים סובלים מן המחלה ומתבשים לדבר עליה. ולהם אני הכי פונה. פיברומיאלגיה היא מחלה שמלווה לה היסטוריה לא פשוטה, מכיוון שהיו כאלה שהיו נוטים לקדלג אותה בתור מחלה נפשית. חשוב לציין שהיא לא מחלה נפשית, היא פיזית וביולוגית. יש לה השפעות על איך שאנחנו מרגישים, מן הסתם, אבל זה כמו שתטענו שבן אדם שסובל מדיכאון משני בגלל שהוא, זה התגילה שיש לו סרטן, סובל ממחלה נפשית. לא, אף אחד לא מערער על זה שיש לו סרטן גם אם יש לו דיכאון בנוסף. בדיוק כמו שאם יש לך פיברומיאלגיה, אף אחד לא צריך לערער על זה גם אם יש לך דיכאון בנוסף. אז בעצם, מה אתם צריכים לדעת על פיברומיאלגיה? קודם כל, עצם זה שהיא קיימת. הערכות מדברות על זה שמספר האנשים שחולים בפיברומיאלגיה יותר גבוה ממספר האנשים שחולים בניוון שרירים, ALS, טרשת נפוצה וסרטן השד. ביחד. זאת אומרת שיש יותר אנשים פיברומיאלגיה מאשר כל האנשים שיש להם את המחלות האלה. ואין ספק שאם אתם מעל גיל 20 אתם מכירים את שלושת המחלות האלה ויודעים מה ההשלכות שלהם פחות או יותר. ואולי אתם אפילו מכירים מישהו עם זה. יותר מזה, אם הייתם סובלים מאחת מהמחלות האלה, רוב הסיכוי שלא הייתם מתביישים בעצם שיש לכם את המחלה הזאת. כי זה לא אשמתכם. פיברומיאלגיה היא גם לא באשמתכם. וחשוב להדגיש את זה. אני מפרסמת בדף הפייסבוק שלי אלון קטן שהכנתי, ואם אתם רוצות להעלות את המודעות, אתם יכולות לעשות את זה ממספר דרכים. א', אתם יכולות לעשות שייר לסרטון הזה ולשלוח אותו לאנשים. אתם יכולות לעשות לו רק שייר על דף הפייסבוק שלכם, או דף העסק שלכם, אם אתם חושבות לראוי, או חושבים לנכון. אתם יכולים להיכנס לדף הפייסבוק שלי ולעיין באלון הקצר, ובסך הכל מדובר בדף A4 שאני הכנתי באופן אישי, והתבסס על חומר באינטרנט והידיעה האישית שלי, ואתם יכולות גם להדפיס אותו. ולתת אותו למספר אנשים. אני באופן אישי מתכוונת להדפיס אותו כמאה עותקים, שזה באמת לא סיפור כזה גדול, ולתת אותם למספר אנשים שאני מכירה. בצורה כזאת אני מאמינה שאני מעלה את המודעות. אני מעלה את המודעות כי המחלה הזאת היא לא פשוטה להתמודדות. היא לא קלה, היא לא פשוטה בעצם המחלה. אבל יותר מהכל קשה לנו להבין את האנשים שמסתובבים סביבנו ומסרבים להבין את זה. מה אתם צריכים לדעת על פיברומיאלגיה? אתם צריכים לדעת שמדובר בכאבים שאין להם הסבר. שאנשים האלה יכולים להיות אנשים מאוד טובים, אבל אחרי שמגלים את המחלה, האנשים האלה משתנים. זה לא אומר שאתם אנשים אחרים. זה לא אומר שאתם אנשים רעים. זה אומר שלפעמים האנשים האלה מתקשים לסגל מחדש את החיים שלך. זאת אומרת שאם יש לכם חברה עם פיברומיאלגיה, ואתם רוצים להישאר חברה שלה, כי מה לעשות, ברוב המקרים מדובר בנשים, למרות שיש גברים עם המחלה, תשבו ותדברו איתה על ההגבלות שלה ועל המגבלות שלה. כי כל אחד הוא שונה, גם כשזה מגיע לפיברומיאלגיה. באופן אישי, אלא אם כן אני נמצאת בהתקף נורא, אני לא רגישה למגע. אפשר לגעת בי וזה לא כואב.
אבל אני מאוד מודעת למגע. אז אי אפשר לתפוח לי על הגב כמו שפעם היה אפשר, באופן סחבקי. זה כן, אי אפשר לעשות איתי יותר. יש לי חברה שסובלת מכל מגע כלשהו, ואני מכבדת את זה, ומאוד קשה לי להסתגל לזה. אבל אני מנסה ואני מאמינה שהיא רואה. אנשים שמכירים אותי מבינים היום שאני אתן להם כמה שאני יכולה מעצמי, אבל יש ימים, והם באים בלי התראה, שאני פשוט מושבתת. אז צריך לסלוח לי קצת יותר. אבל בתמורה אתם מקבלים אותי ותאמינו לי שאני חברה שווה להחזיק. אז בעצם, אם יש לכם מישהו עם פיברומיאלגיה, דברו איתו. דברו איתו באופן מקשיב. אל תבואו ותחפשו כל מיני פתרונות. אתם לא הרופא שלהם. אתם לא מחפשים לייעץ להם מבחינה רפואית. אתם לא מחפשים לייעץ להם גם מבחינה נפשית. בואו, תקשיבו. יכול להיות שהם אובססיביים לגבי המחלה שלהם. אם זה נמשך מעל תקופה של כמה שנים, זו באמת בעיה. אבל אם מדובר בשנה הראשונה, תנו להם. תנו להם לדבר איתכם. כדי שכשהם יחזרו לחלק מהחיים הקודמים שלהם, בעיסוקים שלהם, בתחביבים שלהם, ברצונות שלהם, אתם תהיו שם בשבילם ותמשיכו להישאר חברים. כי זה אולי ישתנה, אבל חברות יכולה להימשך לעד. גם עם פיברומיאלגיה. אז זהו, אני יודעת שזה היה אוף טופיק, וכאמור אתם מוזמנת לעשות את העלאת המודעות בדרככם שלכן. אני אשמח אם תגיבו לי, אם יש שאלות תהיות, או כל מיני דברים שאתם רוצים לדעת בקשר למחלה. אני מסריטה את הסרטון הזה היום בבוקר, היום יום ראשון, סליחה, צהריים. אני קצת אחרי התקף, אבל אני מבטיחה שאני אענה לכל שאלה וכל תהיה. אז שלכן תמיד, באהבה, פשן קידי.